שלום לכולם, אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה, והיום אני רוצה להראות לכם איך להכין סערוני גבינה כל כך טעים שלא תפסיקו לנשנש. המצרכים הם 2.5 כוסות קמח מנופה, 3 כפות גדושות סוכר, 1 כפית שטוחה מלח, ביצה אחת, 100 גרם חמאה מומסת, כף גדושה שמרים, 1 כוס חלב. אני מתחילה עם חצי כוס. המצרכים למילוי: 400 גרם גבינת ריקוטה, חצי כוס סוכר, כפית תמצית וניל, 2 כפות שטוחות קורנפלור, רבע כוס צימוקים, גרידה מלימון אחד, עוד ביצה להברשה. אופן ההכנה: אני שמה בקערת המיקסר את הקמח, אני מוסיפה את המלח, סוכר, שמרים, ביצה והחמאה. ומערבלת מעט. אני מוסיפה חצי כוס חלב ומערבלת עד לבצק אחיד. אני רואה שהבצק עדיין לא התאחד, אני מוסיפה עוד רבע כוס חלב ומערבלת עד לבצק אחיד. אפשר ללוש לבצק בלי מיקסר. אני מכינה את זה כל שבוע. אני שמה את הבצק על משטח העבודה ולשה מעט. אני משמנת קערה ומניחה את הבצק. שימו לב, הבצק רך וגמיש. מכסה במגבת ומניחה בצד לשעה. המילוי: אני שמה את כל מצרכי המילוי בקערה. ומערבבת היטב. ומניחה בצד. אני שמה את הבצק על משטח העבודה ולשה מעט. אני מחלקת את הבצק לשניים, שיהיה נוח לעבודה. ומרדדת בעובי של 0.5 סנטימטר בצורת מלבן.
אני מיישרת מסביב ויוצרת מלבנים בתוך המלבן. אני חותכת בצד אחד שורות במרחקים שווים, ולא עד הסוף. אני שמה מהמילוי על קצה המלבן, בצד שלא חתכתי, ומגלגלת את הבצק מהצד של המילוי עד הסוף. שהגבינה תיראה בצד שחתכתי. אני מניחה על תבנית אפייה עם נייר אפייה. אני מכינה גם משאריות הבצק. אני מכניסה את תבניות האפייה לתנור. אני שמה תבנית בתחתית התנור וממלאה במים רותחים לרבע שעה. שימו לב, התנור כבוי, לא דולק. אחרי בערך 15 דקות אני מוציאה את התבנית עם המים ואת תבניות האפייה ומדליקה את התנור. בישראל 180 מעלות, בארצות הברית 350 מעלות, ומחכה שהתנור יגיע לחום הרצוי. אני מוסיפה כף מים לביצה ומערבבת היטב. אני מורחת ביצה. ומכניסה את תבניות האפייה לתנור והופע כ-20 דקות, עד לצבע זהוב יפה. אני מפזרת מעל אבקת סוכר. אפשר למרוח סירופ, ומעל לפזר אבקת סוכר. אפשר לאכול חם או קר. כל כך טעים שלא תפסיקו לנשנש. אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה. לעוד מתכונים ייכנסו וירשמו לערוץ שלי ביוטיוב. ניתן לרכוש את ספרי הבישול והאפייה שלי מאמזון, ובהצלחה.